ולפעול בלקים. אז בוא, שיצא לי פרפקט ויהיה לי לג'נדרי קצת. ואני חושב שזהו. לא יודע. יאללה. ויופי. יופי. יאללה, הפסקנו. עכשיו נעשה פרפקט, אני אומר לכם. לא, אקסלנט. אמן שזה יהיה לג'נדרי. איך? ג'אנפ פאק. אני רוצה להתאמן. עד שיהיה לי לג'נדרי. בוא נגיע ל-50,000. עוד אחד, יופי. יופי. 50,000, יאללה, 51. אמור להספיק. אני גם נעשה פרפקט בשביל זה. לא אקסלנט. לג'נדרי! פרפקט. Come here! תסתכל, הנה. אתה לא רואה את העיוור, פשוט הוא עיוור, אתה לא רואה הגל הזה. פשוט מתקדם. צ'ימפנזיני בננים. פרפקט, אין לי כוח. לא מיד! איזה מיני. לא. איך זה כבר אפיק? Come here! כן. יאללה ביי. אני עושה את הקיק הכי טוב שיש. לא, נו, אקסלנט. למה אקסלנט? מה זה? מה זה? לג'נדרי. מה זה? מי זה? מי זה? Come here! פלן בלו. זה 6, 7, 6, 7, Plan blue. לא גריינד. aquele Laimu, aqui o campeão. Oh, aquele Laimu. Come here. מה זה? אמרתי לכם בהתחלה, אני גרוע, נו. מה הבעיה? הבעיה שאני גרוע, זה קשה לי. עכשיו נגיע ל-60,000. 60,000. לא, כן, לא. 70. עכשיו כן, אני עושה פרפקט. לא, נו, זה ממש קרוב. לא. עוד שנייה זה היה מדהים. מה זה? איזה מוטציה? Come here. איזה מוטציה? לא צוחק. 600 נודיר.
אני נותן פרפקט. Chimpanzini bananini. לא, אקסלנט. אחרי זה ביי, כן? עד שיוצא לי פרפקט ביי. Come here! בא לי, או בוא נעשה את זה כאן. It's be my god. Come here! רגע, עכשיו אני אומר לכם די, בא לי שותף. Chimpanzini bananini. לא גרין! לא! אמרתי לך, זה יהיה אפיק! למה חזרנו לאפיק? Come here! כן, כאן. זה עובד? אין סיכוי, כן? אמרתי לכם. מה זה עובד? בוא, זה עובד. שלב, זה עובד. Come here! לא משנה. זה לא עובד, זה לא. בא לי פרפקט. לא, כמה קשה זה להשיג פרפקט, לא הבנתי. אח שלי, לא. Come here! מה בד? אחי, בד זה רר, לא. כן, זה רר. Come here! Gangster Futera. יצא לי פרפקט. אתה שיצא לי פרפקט, אז אני אסיים את הסרטון. אמן שיצא לי. מה? זה כמה Come here! 150. גרוע. טוב, אין לי כוח, אתם לא תראו את זה.